זמן עסקים, פודקאסט העסקים של ישראל. שלום רב וברוכים הבאים לפודקאסט זמן עסקים. מצטרף אלינו עכשיו רונן אטיאס, עוד אחד מהסוכנים הוותיקים והאיכותיים ביותר שיש בשוק הפיננסים והביטוחים והעניינים. מה לך יש להגיד על הסטרקצ'ר, אלומינה? אבל לפני זה תספר קצת על רונן. ספר, איציק לא צריך מנחה פה, איציק מנהל את העסק. לא, אני מכיר אותו הרבה שנים, כמו שדודי הרבה שנים. מאיפה אתה מגיע? כאילו, מאיפה? אני מגיע מפרדס חנה כרכור. נולדתי בזיכרון, גדלתי בזיכרון. אז אנחנו כן. שנים, כבר טוב. אני פה כבר יותר מדי שנים בגוש דן, עזוב. כבר 22 שנים כסוכן ביטוח, פנסיוני. אני הכרתי את דודי, את איציק לפני מספר שנים, עבדנו ביחד. הוא גילה לי תחומים מאוד מעניינים, במיוחד לאחרונה, עם הנושא של השקעה במדדים. לדעתי זה אחד היתרונות של הלקוחות, במיוחד המוסדיים, אם זה קיבוצים, אם זה חברות, שזה יכול להוות להם פתרון נהדר להשקעה סולידית ובטוחה. מה בעצם הלקוחות שלך מחפשים היום? אנשים שמגיעים אליך, חברות, פרטיים, מה הם מחפשים? תראה, קודם כל הם מחפשים, חוץ מקופות הגמל, הם מחפשים אלטרנטיבה נוספת להשקעות. שזה אחד המענה הכי חשוב שיש, זה שהלקוח משאיר את הכסף בבנק ומשקיע ולא נוגע ומבצע את ההשקעה דרך אלומינה, שהיא נותנת לו את השירות הכי טוב שיש. השקעה בטוחה במדדים, הוא יכול לבחור ברמת הסיכון שלו, 3% סיכון, 0% סיכון, ועדיין לקבל תשואה מצוינת. זה בהחלט המקומות בגלל זה גם סוכנים מהסוג של רונן מתחברים לדבר הזה, כי הם בעצם חשופים לכל העולמות, לנדל"ן, לחוב, לשוק ההון, לשוק המסורתי, לשוק האלטרנטיבי, להכל. ובכל המוצרים אין לך קפיטל פרוטקטד. ברגע והנגשנו את המוצר הזה, ישר הם נדלקו על הדבר הזה, כי הלקוחות מחפשים דבר כזה, והנה יש להם מוצר כזה, ואז בעצם ההנגשה של זה, שהיא מאוד פשוטה, דרך חשבון הבנק שאתה משקיע, מאפשר פתרון אדיר. זה פתרון אדיר. יש לך איזה סיפור על איזה לקוח שלך שהגיע לאחרונה, והצעת לו את הסטרקצ'ר ונדלקו עיניו? חד משמעית, לפני שבוע. כן, הנה, דיברנו איתו בזה, נכון. דיברנו איתו. הוא לא האמין, אני דיברתי עם הלקוח, הוא לא יכול להיות, לא יכול להיות. הוא לא האמין. שלחתי לו את הטרם שיט. גם אני שאלתי אתכם איפה הבלוג. שלחתי לו את הטרם שיט, זה מסמך באנגלית דרך הבנק. אתה עורך דין? לא, דרך אגב, אנחנו צוחקים על הנושא הזה, אבל זו נקודה חשובה, כי מה קורה? כשאתה מספר ללקוח, הוא אומר, באמת, לא יכול להיות. עכשיו, הלא יכול להיות זה מחסום. הלא יכול להיות ממה זה נובע? זה נובע מחוסר ידע שמביא לחשש. וזה לפעמים מונע פעולה. כי אם אתה לא יודע, אז יש לך פחד. אני מרגיש שזה פסיכולוג. כסף זה הרבה פסיכולוגיה. נכון. זה הרבה מאוד פסיכולוגיה. הרבה מאוד פסיכולוגיה. אז מתוך הדבר הזה דיברתי עם הלקוח, סליחה. לא, רק אני רוצה לחדד את זה, שאני מזמין למשל לקוחות, אנשי מקצוע, ידע זה כוח. ידע מאפשר לך לדעת להתמודד. אוקיי, לא להתבייש לשאול שאלות, לא להתעקש על תשובות שאתה מבין. אתה זה הלקוח. הסוכן, אתה צריך להבין, לא אני מבין את המקצוע שלי, אתה צריך להבין בשפה שלך. תבין, תדע לספר את זה הלאה. לא תבין, יהיה מחסום, יווצר מחסום. אוקיי? אוקיי, בוא נחזור לרונן רגע, לאיזה סוג של לקוחות באמת מתאים הסטרקצ'ר יותר? אני חושב שיש מגוון לקוחות. זה ברור שזה מוסדיים, קיבוצים, זה יתרון מצוין בשבילהם. וגם פרטיים שיש להם, אתה יודע, יש הרבה מאוד פרטיים שיש להם כסף נזיל בחשבון, שהוא יושב בפקם או בכל מיני... זה הזיה בפני עצמה. שזה חבל על הזמן, ופה אתה נותן להם מספיק את הביטחון שהכסף נמצא בחשבון, ושאתה מראה להם, נותן להם איזשהו הדגמה או איזשהו... ואז הם מבינים
יש הרבה מאוד כספים בחשבונות בפק"מים, שאנשים פשוט לא מנצלים את זה. עזוב רגע את המוסדיים, שאם זה גם דיבידנד שהם יכולים להפקיד לתוך המסלול הזה, שזה גם מצוין בשבילם, הרי הם מושכים את זה, הם צריכים לשלם מס דיבידנד, הם לא ימשכו. יש אלטרנטיבה רבה כדי למשוך את הלקוחות, וזה לדעתי אחד היתרונות שיש. זה בעצם פק"ם משודרג. זה משודרג ביטחון של פק"ם עם... שוב, אני חוזר למה ששאלת מקודם את ינון, מה הם בעצם היתרונות, אבל אני לא נמנה את כולם. אז אתה תגיד מה הם היתרונות שוב פעם, וינון נסיים לנו עם מה הם חסרונות. אז אני אגיד לך. הסיכונים. אוקיי, אז בעצם אני יודע מה, אני אמנה את היתרונות שוב פעם. אז אחד, הגנה, המשקיע יכול לקבל הגנה ברמות שונות, לרוב הגנה מלאה, 100% קפיטל פרוטקטד מבני הפסדים. הוא יכול לקבל קופון רבעוניים. הכל מנוהל, כמו שאתה אמרת, ישירות בחשבון הבנק שלו. הוא לא צריך לעשות העברה של כסף לאף חשבון אחר. הוא מצד ימין רואה את כרטיסי האשראי, את פנקסי הצ'קים, ואת ההשקעה הזאת, הוא רואה את זה בעיניים. כמו שהוא קונה מניה של שופרסל, גם הסטרקצ'ר מופיע לו שם. הכסף לא זז מחשבון הבנק. אפשר לבנות מוצר על פי דרישה. המוצר יכול להיות בכל מטבע, גם בדולר, גם בשקל. אנחנו הולכים להנפיק עכשיו מוצר גדול בשקל. נזיל, רצו להישאר אותו תקופה. הבנק שמנפיק, שמנהל את המוצר הזה, זה בנק בינלאומי מדורג A ומעלה. חשיפה בינלאומית ופיזור גדול על פני מדדים. ניתן להצטרף בדרך IRA, לא דיברנו על IRA. דיברנו. כן, ארגונים, עמותות, כספי קיבוצים. ניתן לרכוש מכל בנק בעולם. ויש יתרונות נוספים בתוך הדבר הזה, מילים אחרות כמו שאתה אמרת, ונראה לי דייקת את זה הכי טוב. למה לך להיכנס לפק"ם או להשאיר את הכסף בריבית אפסית של אחוזים בודדים? אם אתה לא מאמר שרוצה לעשות את ה-30-40% אנחנו לא מדברים על אותם אנשים. לא, בסדר, ואתה מחפש השקעה סולידית, באמת, אני לא הכרתי את הסטרקצ'רים האלה לפני, זה נשמע כמו באמת איזשהו סוג של מוצר שאתם מגלים אותו פה להרבה אנשים שלא היו מודעים אליו בכלל. אבל באמת, לפני הסיום ולפני שנפנה לאתר שלכם, לכל מי שיעניין אותו יותר, מה הסיכונים, ינון? כי אין דבר כזה שאין סיכונים בכלל. אין השקעה בלי סיכון. אז איפה הסיכון פה נמצא? אז אני אמנה עכשיו את שלושת הסיכונים העיקריים. בעצם זה לא עיקריים, זה הסיכונים. הסיכון הראשון זה האסטרטגיה. מה הכוונה האסטרטגיה? כשאני נכנס לסטרקצ'ר מסוים, יש אסטרטגיה שאומרת מה קורה אם ובמה זה מושקע. אוקיי? אז אם אתה נכנסת, צריך להבין האם יש הגנה מלאה, אין הגנה מלאה, מה קורה, האם יש שם איזשהו משהו שאם השוק יורד, האם חלק מהכסף חוזר אליי או כל הכסף חוזר אליי, להבין את האסטרטגיה שאליה אתה נכנס. הסיכון השני הוא מוגדר כסיכון מטבעי. מה זה סיכון מטבעי? רוב הסטרקצ'רים, ההשקעה היא דולרית. כלומר, אתה קונה דרך חשבון הבנק שלך בדולר, ובתום תקופה אתה מקבל דולר. אנחנו לא יודעים אם רכשת במיוחד דולרים, או אם אתה מתכוון בתום תקופה להחזיר לשקל, ואנחנו כמובן לא יודעים מה השער שקל דולר. אז יש פה את הסיכון המטבעי. בשנתיים האלה בעצם הדולר יורד ב-10-15%. בדיוק. וגם זה פתרנו את זה, כי אנחנו מביאים מוצר בשקל עוד מעט. אבל אז עם השקל, אם הדולר עולה... לא נשמע טוב, מביאים מוצר בשקל. מנפיקים מוצר במטבע שקל. עוד פעם, הרעיון הוא, המוצר הוא דולרי, אוקיי? המוצר הוא דולרי, אתה קונה דולר, מקבל דולר. הסיכון הכי שמוגדר כסיכון העיקרי, זה מוגדר כסיכון מנפיק. מה זה סיכון מנפיק? הרי יש בנק שהוא הנפיק את המוצר, הוא אחראי על המוצר. ואם הבנק בתום תקופה, באמצע תקופה, פשט רגל, אז מה קורה? אוקיי? אם הבנק פושט רגל, אכן עלולה להיווצר בעיה. דרך אגב, אני אתן עכשיו 2 נקודות התייחסות לנושא הזה. אחד, סטרקצ'רים כמו איגרת חוב, מי שמכיר קצת את שוק ההון, זה נקרא, החוב זה חוב בכיר. כלומר, הבנק, אם הוא חס וחלילה הוא פושט רגל, אחד מהמוצרים הראשונים שהוא צריך להחזיר ללקוחות, זה סטרקצ'רים ואיגרות חוב. כי זה בעצם הנפקה והתחייבות ישירה של הבנק. אוקיי? גם ב-2008, מי שזוכר, נפילה של אחד הבנקים הגדולים, בדיוק, מה שהיה שם, החוב הבכיר חזר. אחר כך היה כספים שלא חזרו. כן, נושים מובטחים נקרא, לא בשוק הפרטי. בדיוק. אתה חצי עורך דין אתה. אני בא מעולם הספורט, וכל כך הרבה קבוצות כדורגל התפרקו, ועברו ידיים, שאני 15 שנה עיתונאי בתחום הזה, אני מכיר את כל המינוחים של עסקים עם קשיים. אבל פה לגבי מוצר שהוא מדורג A ומעלה, שבנק מדורג A, שלשם אנחנו הולכים, דירוג של מורגן סטנלי, שדרכו הנפקנו, או בנקים אחרים, בהשוואה לדירוג של פועלים, פועלים, יש לי כבוד לבנק הפועלים.
הדירוגים הם לא באותו סקייל בכלל. אנחנו חוזרים לנושא של החשש. בנק פועלים הוא פה מעבר לפינה, הלקוח מכיר. מורגן סטנלי הוא שמע, הוא ראה, אולי אנחנו מכירים, זה משהו קצת יותר רחוק. זה הייתי מדייק טיפה, זה לא סיכון, זה סיכון עם תחושת בטן. אוקיי, בסדר. אני יכול להגיד לכם מהנקודת ראות שלי, של הידיעות, האחרונים תמיד שמפסידים ופושטים רגל זה הבנקים, יפשטו 100,000 איש את הרגל לפני שהבנק יפשוט. דרך אגב, אני רוצה להגיד לך עוד משהו, סליחה שאני קוטע אותך. כן. אנחנו אפילו את זה פתרנו איכשהו. מה הכוונה? אנחנו את הסטרקצ'רים שלנו מנפיקים דרך חברת נאמנויות. פתחנו חברת נאמנויות, אוקיי? זה נקרא, המינוח המקצועי נקרא SPV, אוקיי? והסטרקצ'רים הם מונפקים דרכה. כלומר, הבנקים בעצם הם רק היצרנים, אוקיי? שמנהלים דרך החברת נאמנויות את הכסף. כן. קיצור, הכל מוגן. הכל מוגן, הכל מסודר. באמת... מי שרוצה להצטרף. אנחנו לקראת הסוף, אנחנו נגיד עוד פעם את הדיסקליימר. כן. אוקיי? שעוד פעם, כל מה שנאמר פה זה לא תחליף לייעוץ השקעות, וזה לא תחליף לפגישה עם משווק השקעות או יועץ השקעות, והתאמה אישית ובדיקה ובחינה והתאמה אישית של הלקוח למוצר מסוים. אוקיי? חובה לבצע את זה. דרך אגב, כל לקוח שרוצה להצטרף, הוא חייב לעבור, זה משהו על פי הרגולטור, הוא חייב לעבור הליך של שיווק השקעות. אחרי שלקוח, התרנו לקוח, אמר רוצה אני, אנחנו נעביר אותו הליך של שיווק השקעות על ידי משווק מוסמך, בהנחה שהוא יתאים, אז אנחנו נמשיך איתו את התהליך, ובתום התהליך הוא בעצם ירכוש את הנייר דרך חשבון הבנק שלו. אוקיי, אז מי שכמוני יתעניין ורוצה לדעת עוד, איך הוא לומד עוד עליכם? אז תיכנס לאתר של לומינה, לומינה פייננס, לומינה פיננסים, יש שם אפשרות להשאיר פרטים, ונשאיר גם טלפון ופרטים ליצירת קשר בסוף הפודקאסט. הגענו לסוף הפודקאסט. יהיה פה למטה את זה של לומינה, לא? את האתר שלו. כן, הנה, מי שרוצה יכול להסתכל, שרואה את זה ביוטיוב, יכול לראות את זה למטה. איך עושים? פה למטה. יוטיובר. זה הילד שלי, אולי אנחנו כבר too old for this shit. אז המון תודה, איציק, עידון, רונן, ודודי שעלה. ודודי שכבר רצנו על לקוח הבא. לביסטרקצ'ר. שיהיה המון בהצלחה, ונשלח את אבא של אשתי אליכם, שיש אצלו את הכסף.